תהפוך, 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 תהפוך. בסוף בקצה אתה תגיע, בסדר? אבל איך תדע איפה הקצה? אני, אז שנייה, שנייה. אני אומר לך שנייה משהו. וגם אם תפסיק להפוך, אתה תגיע. בסדר? זה אותו דבר, בסוף זה אותו דבר. אם לא תהפוך, תגיע, ואם תהפוך, תגיע. אני מסביר לך משהו. קודם כל תגדיר לאיפה אתה רוצה להגיע. עכשיו, תגדיר שאתה רוצה להגיע לדבר והיפוכה מוחלט. שזה גם להצליח להיות בחוויה שלא יודע כלום, וגם להיות בחוויה של אני יודע שאת זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. שניים בו זמנית באותו רגע. למרות שאני אחדד לך שזה לא בדיוק באותו רגע, כי הכלום הוא לא באותו רגע. הכלום הוא מחוץ לרגע, וזה בתוך הרגע. תבין? הכלום אין רגע. אנחנו בתוך הרגע. אנחנו קוראים לזה באותו רגע, אבל באמת ההוא זה בכלל מחוץ לרגע. כאילו גם להיות במחוץ לרגע, וגם להיות ברגע באותו רגע. וגם בשום רגע. כאילו גם תהיה בשניהם בשום רגע מהצד של ההוא, וגם תהיה בשניהם באותו רגע מהצד של הזמן. קודם כל תגדיר את זה כמטרה, okay. שההתכווננות שלך תהיה לשם. עכשיו, מה זאת אומרת, איך אתה מתקדם לשם פרקטית? קודם כל שאתה רוצה להגיע לשם. Okay. שם, לא אחר, לא להפוך. איך אתה הפוך את ההיפוך, כאילו, תגיד איך אני יכול להיות גם וגם. עכשיו, איך אתה מתקדם? אני יודע שאתה שואל את עצמך, למה אני לא מצליח להיות שם? ואת זה מנסה להקחות, את השורש הזה. אתה צריך לשאול את עצמך, אוקיי, הבנתי כבר שכל דבר שהיא אומרת, ההפך שלו נכון. אז אתה הבנו, פחות או יותר, אתה תשב מספיק, תבין. עכשיו השאלה היא, זה איך אתה יכול גם להבין שזה ההפך נכון, וגם בו זמנית להזדהות עם מחשבה ספציפית. איך אתה יכול גם לא לדעת מה אתה רוצה, וגם לדעת מה אתה רוצה בו זמנית. עכשיו, אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני לא מצליח להיות דבר להיפוכו בו זמנית? מה מונע? מה מונע? כן, למה אני לא שם? האם אני לא שם? למה אני לא שם? ואז אתה בעצם תלך, השאלה הזאת תוביל אותך לשורש של הנפרדות שבתוכך. תראה. שורש הנפרדות שבתוכך זה חוסר היכולת לתחזק בראש שתי מחשבות מנוגדות, שזה גם אחד וגם שתיים. היש והן, בסוף היש והן הגענו שזה אחד, אבל עכשיו אתה לא יכול לתחזק גם את היש גם את הן. אתה כאילו לא יכול לתחזק גם את האחד, וגם אתה לא יכול להגיד, רגע, אני גם לא יודע ואני גם יודע. לא מסתדר. אני מפריד ביניהם. כן, כן, אבל זה שורש הנפרדות. עכשיו, כדי להגיע לשם, מה אני אומר? אם אתה מגדיר את שורש האחדות כמטרת על, או כמטרה יחידה אפילו, כי אם אתה מגדיר אותה כמטרת על, זה לא מספיק טוב, כי יש עוד מטרות. אם אתה מגדיר אותה כמטרה יחידה בלעדית, אז בעצם אתה יוצר יותר קונטרסט. זאת אומרת, אני לא רוצה כלום, אני רוצה רק את הדבר מפוכו. כל השאר לא אכפת לי, אם אני יהפוך או לא יהפוך, לא אכפת לי. אני רוצה שזה יהיה גם וגם. ואם אני אהיה משלחיים משמעותיים עבורו או לא, זה כבר לא מעניין אותי. מעניין אותי, אם אני אכנס או לא אכנס, זה לא אכפת לי. אכפת לי שזה יהיה גם וגם, שאני אוכל גם וגם. עכשיו, ואז אתה בעצם תראה את הקונפליקט בכל דבר. כתבתם לו גם וגם. אוקיי? אתה ממש תחווה את הצמצום יותר הרבה, אוקיי? ואז בעצם אתה תראה את שורש, את שורש הנפרדות שלך. כי זה כאילו שורש. המטרה הכי גדולה, שאם תציב את המטרה הכי גדולה, זה יעשה לך קונטרסט לשור השני, אני אומר כאילו ש... הנה, שמת לב דוגמה, נגיד, אמרתי משהו ישר גדע לצד השני. רגע, לא, אני מנסה להבין, אני מנסה להבין. אתה לא מודה מנסה להבין, אמרת שם לצד שני. רגע, אז מצב לשור. אוקיי. לא, אני אומר כאילו, אתה רוצה, מה שאתה אומר כאילו להגדיר מטרה, זה דבר ביפוכו בזמני, פלוס דבר. עכשיו, שזה יהיה ביחד. אוקיי, שהדבר והיפוכו יכלול בתוכו את האחדות והנפרדות. כן, עכשיו הדבר והיפוכו בו זמני, זה כאילו איך אני יכול להציב את זה? עלינה, אז אני מסביר איך להציב את זה כמטרה. קודם כל, אם זאת תהיה המטרה שלך, ותהיה בטוח שאי אפשר להשיג אותה, אז גם סיימת. נכון? יפה, עכשיו אני מסביר לך עוד משהו. תנסה להבין למה אתה לא מצליח, ולמה אתה לא מצליח לחשוב שזה גם לא משנה וגם כן משנה. כי אתה בטוח שיש הבדל בין דבר להיפוכו, ואת זה תבדוק. וכשאתה צריך להפוך את זה, אז סיימת. מה הבנת? לא, לפי מה שנראה לי מה שהבנתי, שזה בעצם לראות לשורש כרגע אני נמצא באיזה, בחרתי במקום להיות בצד שהייתי פעם, עכשיו עברתי לצד אחר, ועכשיו אני בעצם רוצה לחבר אותם, שני הצדים ביחד, ויש איזה... שזה הדבר היחיד שאין לך מושג איך לעשות. למה אין לך מושג איך לעשות? כי אתה ממש בטוח שזה לא אפשרי.
ואת זה תנס... אתה מבין? אתה אומר, רגע, אבל איך בכלל אני יכול לעשות? כי אתה כל כך בטוח שאין אפשרות. וזה אבל המקום בלי מבטיש. יפה, יפה. זה המקום שעכשיו, זה הדבר, זה, זה. זה שאתה בטוח שאין אפשרות כזאת. למה אתה לא, למה אתה לא 100% מנסה להתמקד בזה? כי אתה לא רואה אפילו את האופציה, אתה אומר, אבל אין אופציה בכלל. למה אתה לא רואה את האופציה? כי אתה 100% בטוח במשהו שהוא לא נותן לך לראות את האופציה. אוקיי. אתה מבין? אתה מצליח לראות שאתה יכול כל דבר לחשוב על ההיפוך. אתה מצליח לראות שאתה מגיע לאחד של השווה. אמרתי, אולי נמשיך, נמשיך. זה בסוף יתאפס, זה לא משנה, זה לא משנה, זה לא משנה. תקשיב, אני אסביר לך אותם. אני אמרתי לך, מה אמרתי לך? תעשה את זה. אבל אני רק נותן לך מיקוד יותר גדול. לא, זה... כי אתה רץ עם עצמך בלופים, בלופים, באופן יחסי אתה בלופים. נכון. עכשיו... הדרך שלך להתמודד עם הלופ זה על ידי שאתה מציב רף יותר גבוה. כן, אתה גם חוטף, שובר... אני מסביר לך שאתה מציב רף יותר גבוה, זה בעצם התמודדות עם קונפליקט יותר גדול. נכון. עכשיו, להציב רף יותר גבוה, פירושו, מה הדבר היחיד שאתה חושב שאין אפשרות, אותו אתה רוצה. נכון. ומה אין אפשרות? מה אין אפשרות? גם וגם. מה אתה רוצה? רק גם וגם. לא רוצה כלום, רק את הגם וגם. הכי קיצון. לא אכפת לי כלום, זה לא אכפת לי, כן, לא שחור, למה לא אכפת לי? רק דבר אחד אכפת לי בחיים. היה יצר רבי נחמן, שהוא סיפר, שיצר הרע אמר לו, תקשיב, מה אתה מתעסק בזה? אני אתן לך להיות צדיק גמור, תוותר לי באיזה משהו. אז רבי נחמן, אנחנו נעשה הפוך. אני אעשה את כל העבירות רק בזה אני אוותר לך. מה שאני אומר, תיקח את הדבר היחיד שאותו אתה לא יכול, ושרק הוא יעסיק אותך. עכשיו, אני אומר לך שזה גם יהיה סיום ללות. כי אם הדבר הכי שמעניין אותך זה הדבר הכי שאתה לא יכול להשיג אותו, זה גם תיק תקופך אותך לאומלל. אתה רוצה לסבול יותר מהר, לבנתך? תבדקי מה אני לא יכולה, ורק את זה תרצי. מה את לא יכולה? את יכולה הכל בתיאוריה, חוץ מדבר אחד, להיות גם וגם. הכל את יכולה, את יכולה שלא אכפת לך אם תחיות למות, ואת יכולה שכן לרצות למות, ואת יכולה כן לרצות לחיות. אבל שגם אני ארצה למות וגם אני ארצה לחיות בו זמנית, אני לא יכולה. יפה, אז רק את זה את רוצה. הבנת? מה את רוצה? אם את רוצה. אני רוצה. יש להיות אלוהים, יש להיות אלוהים האמיתי. את רוצה את האמיתי או את האלוהים? את האמיתי. אוקיי. רגע, שנייה. אוקיי. אני רוצה גם לחיות וליהנות מהחיים וגם למות וליהנות מהמוות. נניח. העיקר שאת חושבת שאת לא יכולה. תבדקי בנייה. זה בדיוק הפוך למה שהוא אמר. הוא אמר, תבדוק מה אתה לא יכול ואל תעשה. בדיוק הפוך, תעשה רשייה מה אתה לא יכול, תעשה קראק בזה, מה שאתה יכול לומר, תתאום כך מה אתה לא יכול. אוקיי, מה את אומרת? ברמת התרגול, כדאי יותר להתחיל לתרגל את ההיפוכים? רגע, רגע, חכי, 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 חכי. זה בעצם אותו דבר, אבל תקשיבו שנייה, תקשיבו שנייה, זה אותו דבר. זה אותו דבר, רק ברף יותר גבוה, תקשיבו שנייה. תראו, קודם כל להציב את המטרה הכי גבוהה. כי אם תפצח אותה, פיצחת הכל. הכל בהיגיון. אם תצליח לעשות את הדבר הכי שאתה לא יכול, אז אתה יכול לעשות הכל. הכל הגיוני, נכון? מה אני בטוח לא יכול? יפה, את זה אני רוצה. כאילו, תנסה לשאוף הכי גבוה, זה יפתח לך את היכולות לעשות הכל. כאילו, אם אתה יכול לעשות את הדבר הכי שאתה לא יכול, אתה כבר יכול לעשות הכל. עכשיו, מה הדבר הכי שאתה לא יכול? להיות שלם. אתה יכול הכל. אתה יכול להיות מרוצה פה, ואתה יכול להיות מרוצה שם. יש דבר אחד שאתה לא יכול. אתה לא יכול להיות מרוצה ב-100% אף פעם. נכון? אתה יכול הכל. חוץ מדבר אחד. להיות מרוצה 100% פעם אחת. למה? כי בכל דבר יש חיסרון. כל דבר יש חיסרון. הוא יכול להיות עם האקסיד ולהיות מרוצה. הוא יכול להיות בלי אקסיד ולהיות מרוצה. אבל הוא אף פעם לא יכול בבת אחת. להיות גם טיפה. הבנתי. מה תעשה? כן, אני רוצה לבטל את הפוטנציאל. אמרתי שגם פוטנציאל שווה. מה אתה עושה עכשיו בדבר? יפה. עכשיו, יש רק דבר אחד שאתה לא יכול אף פעם. להיות מרוצה ב-100%. יפה. אז מה אתה רוצה? רק את זה. איזה מרוצה? לא, אתה לא רוצה... כן. לא רוצה את מרוצה. מרוצה יש לי. רוצה את מרוצה 100%. פעם אחת תן לי להיות מרוצה 100%. פעם אחת. שזה אומר, פעם אחת תן לי להיות אלוהים. פעם אחת תן לי להיות השלם בכבודו ובעצמו, בלי שום מסתייגות, בלי שום... מה, למה שאתה נפרדות? להיות מרוצה 100%. לא אכפת לי ממה. משהו. לא אכפת לי איך תגלגל את זה פעם אחת לשם. יש תחושות של... אבל זה אף פעם לא 100%. אף פעם לא 100%. מה, יש רגעים של... רגעים? וואו, בילוי. אוקיי. סבבה, טסט ראשון. סבבה, סבבה. תחזיק כל הזמן. יש רגעים, יש רגעים. יפה, את רוצה את זה 100% מהזמן. אין יפה, בסדר. מה, בכלל כזה? אוקיי, אז הנה, קצנו את זה יותר. קצנו את זה יותר. אני לא רוצה להשיג את ה-100%. אני רוצה 100% מהזמן להיות מרוצה 100%. נכון.
בסדר? בסדר? מה הזמן להיות מרוצה 100%? יפה. כאילו לא רק שאתה לא יכול פעם אחת להיות מרוצה 100%, עכשיו אני רוצה 100% מהזמן להיות מרוצה 100%. טוב, מה עושים? אוקיי. עכשיו, אז אתה מציב את זה כמטרה. אוקיי, כמטרת על. לא עשיתי אומלל. אז זה טוב. יפה, הנה, מה לכתוב לנו עכשיו? 90% עם משהו כותב. מה לכתוב לנו עכשיו באדם? אני בכלל כבר אכתוב באדם. לא יודע מה אכתוב באדם. חישבת לא עשו את כיבור. דומיה, דומיה. אולי מרחיב לכתוב, אולי אנחנו הולכים לכתוב ספרים. לא דומיה, שלומי, צריך להצדיק עכשיו. אם פעם אחת, רגע, בואו נדבר על זה. בואו נדבר, מה הוא אמר? הוא אמר שמילה מה שאני אומר לא. מה הוא אמר? הוא אמר שבגלל מה שאני אומר לא, הוא יפסיק לכתוב עכשיו באתר. אבל משהו... שנייה, אז מה אמרתי? אמרתי לו, אולי אם הוא יפסיק לכתוב עכשיו באתר, אז אחר כך הוא התחיל לכתוב יותר דברים כמוני. למה? כי הוא יכול לכתוב באתר מלא דברים, אבל הם עדיין מוגבלים רק לדבר אחד. הוא לא יכול לכתוב קשקשת של יום-יום, נכון? כי הוא ברח לאחדות. אתה לא יכול לכתוב ספר על איך לקנות נעליים יפות. יפה, בדיוק. למה? כי ברחת על הלא משנה, אז מה אכפת לי לקנות נעליים יפות? מה, בכלל לחשוב שיש דבר כזה נעליים יפות, הוא לא יכול לתת יפה, בדיוק. אז אומר, אולי אם הוא יצליח לצמצם את עצמו בזה, אז אולי אחר כך יפתח לו כל האופציות, שהוא יוכל לכתוב גם על זה, וגם על זה. נגיד, אין דוגמה, כותב גם על זה וגם על זה, עובדתי. עכשיו, מה אני אומר? אז קודם כל תציב לעצמך כמטרת על, אני רוצה להיות 100% מהזמן מרוצה. 100% מהזמן מרוצה ב-100%. קודם כל לצבת מטרת על. אז איך מתקדמים לשם? מה עושים הלאה? קודם כל רוצים. יש לך נשק לרצות. תרצה. בסוף מה שיקרה לך במקרה הכי גרוע, לא תרצה יותר להיות קיים, כי אין לך את מה שאתה רוצה. ואז או שתקבל את מה שאתה רוצה, או שלא תהיה קיים. לא, במקרה הכי גרוע. אם אתה תרצה את זה כל כך, אז או שתקבל את זה, או שלא תהיה יותר קיים. כי אם אתה באמת לא תרצה דבר אחר, אז לא תוכל להיות קיים. לא משנה, יש שם איזה עניין. אבל מה, איך מתקדמים פרקטית בעניין הזה? מה שההתבוננות צריכה להיות, למה אני לא מצליח להשיג את זה? זאת השאלה. זאת שאלת המפתח. למה, קודם כל תגדיר מה אתה רוצה, עכשיו שלב שני תגדיר למה, תשאל את עצמך, קודם כל צריך לך ברור מה אתה רוצה, אני רוצה 100% מהזמן להיות מרוצה 100%. יפה. עכשיו השאלה הבאה, למה אני לא מצליח 100% הזמן להיות מרוצה 100%? זה לא דיברנו על זה. זה אותו דבר. עכשיו, ולמה אתה לא מצליח 100% מהזמן להיות מרוצה? זה אותו דבר. למה אתה לא מצליח 100% מהזמן להיות דבר? שנייה, להיות מרוצה פירושו להיות שלם. להיות שלם פירושו להיות דבר והיפוכו. מה זה להיות שלם? להיות הדבר והיפוכו. נכון. כי אם אתה לא גם הדבר וגם היפוכו, אז אתה בבעיה. אבל זה גם לא להיות. הוא רק הופך, אבל הוא לא בו זמנית, גם דבר וגם היפוכו. הוא לא בו זמנית גם רק הדבר ורק היפוכו, וגם שניהם בו זמנית וגם שלושתם. השאלה היא גם אם זה להיות, אבל זה גם... רגע, אני מסביר אותם עכשיו. אז קודם כל תציב איזה מטרת על, שיהיה להיות 100% והזמן מרוצה 100%. עכשיו, השאלה הבאה זה למה אתה לא מצליח 100% מהזמן להיות 100% מרוצה. דענו, למה אתה לא מצליח 100% מהזמן לחשוב על דבר מפוכו? עכשיו. וזה יוביל אותך בעצם למחסום הכי גדול שלך. פעם אחת מול עיניך, תבין מה עוצר אותך. כאילו, כי כל הדברים שאתה לא מסוגל לעשות ביום יום, הם נגזרות של הנכות הכללית שלך, שמונח ממך לעשות את הדבר היחיד שאתה לא יכול לעשות. ואת יש דבר אחד שאתה לא יכול לעשות, שהוא נובע ממגבלה, המגבלה הזאת מתבטאת בכל הדברים שאתה לא יכול לעשות. הרי שאתה לא יכול לרוץ יותר מהר, הרי שאתה לא יכול זה, הרי שאתה לא יכול זה. כל הדברים האלה הם ביטויים של הנכות הבסיסית שלך, שהיא מונעת ממך לעשות את הדבר היחיד שאתה בטוח לא יכול לעשות. לכן, קודם כל תציב כמטרה את הדבר היחיד שאתה לא יכול לעשות. אותו אתה רוצה, שהוא הדבר מהיפוכו, שזה אומר תמיד להיות, תמיד לראות את שני היתרונות של שני הצדדים, איך אפשר? אם אני פה, איך אני רואה את השם, וכו' וכו'. ואז, קודם כל, ההתבוננות הזאת, היא תוביל אותך בעצם להבין מה המגבלה הראשונה שלך. כאילו, מה הדבר שמונע ממני לעשות את הדבר האחיד שאני בטוח שאני לא יכול לעשות. אוקיי? ושם עכשיו תטיל ספק. את זה תהפוך. כאילו, תנסה להבין. תנסה למצוא. איך למצוא? בראש למצוא. איפה אתה מוצא? בראש, בהבנה שלך אתה מוצא. תנסה להבין בראש.
מה הדבר שמונע ממני לחשוב על דבר מפוחו? מה הדבר... אז אתה מסיים. אוקיי? מה הדבר שמונע ממני להיות מרוצה 100% מהזמן? זה לבוש יותר נמוך. כי מה שמונע ממך להיות מרוצה 100% מהזמן, 100% ב-100% זה שאתה לא יכול לחשוב על דבר מפוחו. אתה לא בשלמות. ולמה אתה לא בשלמות? כי אתה לא יכול לחשוב על דבר מפוחו. זה השורש. מה? לא רק בגלל, לא נכון. לא? לא. כי אתה חושב שיש הבדל בין דבר לבחור. כי אתה חושב. לא כי אתה מאמין שאתה קיים. חדדי, כי אתה חושב שיש הבדל בין הקיים ללא קיים. אתה לא יכול לחשוב על דבר מפוחו, כי אתה הקונטרסט של הדבר מפוחו. כי קיומך פירושו יש הבדל בין דבר לבחור. ואז, אם תגדיר כמטרה, אני רוצה את הדבר מפוחו, ותראה שמה שעומד בפניך, וזה איך אתה מבדיל מהדבר מפוחו, עכשיו אתה צריך להאמר. נבין? להאמר, זהו. או שאני נשאר עם הדבר, או שאני ממשיך להישאר עם המחשבה שאומרת לי שדבר מפוחו זה לא אותו דבר, ואז אני ממשיך פה את החיים הרגילים, ואתה תמיד תהיה בלופ, ותמיד יהיה לך את המחסום, עד כאן. זה דבר וזה היפוך. אתה לא יכול גם וגם. לא משנה מה יהיה לך. יהיה לך רק אחדות, רק נפרדות, רק זה, לא משנה. אבל תמיד יש לך, אבל זה דבר וזה היפוך. אתה לא פה, אתה לא בשניהם. ואם אתה תחליט שאתה רוצה רק את מה שאתה לא יכול, אז אתה בעצם צריך להטיל ספק בדבר היחיד שאתה הכי בטוח, במה אתה הכי בטוח, שיש הבדל בין הדבר להיפוכו. אתה מבין מה זה אומר? עכשיו תנסה לחשוב ותגיד, רגע, אולי אין הבדל בין דבר להיפוכו, ואז תתחיל להילחץ. מה זאת אומרת, אין הבדל? מה אם תגיע למסקנה? לא, רגע, שנייה. תגיע למסקנה של... אם הגעת למסקנה, לא הבנת. מה זה הגעת למסקנה? אם הגעת למסקנה, זה עוד פעם מוגדר. אז עוד פעם אתה מבין. תקשיב, להגיד, הגעתי למסקנה. לא, אתה תחווה שאין הבדל בין אחדות לנפרדות, לא מסקנות. אתה תחווה שאתה לא יכול לחשוב ולא מצליח... אם אתה תחווה... אם אתה תחווה, אם היית במצב מוגדר, חווייתית, רגשית, שכלית, תחושתית, לא יודע מה, אם היית במוגדר, לא היית בהיפוכו. לא היית בהיפוכו. לא יודע מה, לא היית בהיפוכו. אני אומר לך שאם הוא כאילו מה שאני מנסה להציע לו, זה להסתכל על השכל שלנו בחוץ. אבל להסתכל על השכל מבחוץ זה כבר לא בשכל. זה בשכל להסתכל לחוצה, ואז אין לך שכל. ואם אתה פעם אחת תצליח להסתכל לשכל בחוץ, אחר כך שאתה תסתכל עליו מפנים, אתה כבר תדע שהוא רק כאילו. זה פרדוקסלי. רגע, אתה הבנת מה אני אומר? הנה, כבר עמוד תוספות. חכה, שני דברים. גם אתה לא הופך, וגם אתה לא מוסיף. כי להוסיף זה גם סוג של היפוך. תתרכז, תתרכז. יש להגיד את הדבר ולהפוך אותו, ויש להגיד את הדבר ולהוסיף עליו לא את ההיפוך שלו. גם להוסיף עליו זה גם סוג של היפוך. גם... ההיפוך של השולחן הוא לא רק אין שולחן, הוא גם הכיסא, בסדר? אז שאני אומר לך, תפסיק להפוך, זה לא רק כשאורי לך שולחן תגיד אין שולחן, וכשאורי לך שולחן אל תגיד כיסא. תבין גם את זה, כשאורי לך שולחן תרכז בשולחן. מה הבנת עכשיו? תרכז בשולחן. אוקיי, שאומר לך, מה שתרכז פה? אל תקפוץ לי לתוספות ולפירושים ולהיפוכים. לא, אני קודם כל שיתרכז, שדע להתמקם בדבר אחד. כיף שאני מדבר איתו, היפוכו. אני מדבר איתו, משהו אחר. קודם, איך שדיברתי איתו, אמר לי היפוך, עכשיו דיברתי איתו, אומר דבר נוסף. לא, שכח לו, תעקה זה מה שדיברנו. מה הבנת? לגבי... אם לבנת, נסביר עוד פעם. כן, לגבי מה? בוא נסביר עוד פעם. מי רוצה להגיד מה הבין? מה הבנת? הוא הגיע למצב שהוא כל הזמן, תקופה מסוימת, הופך את הדברים, כאילו, כדי להגיע למצב שהכל אחד, לחוות את האין חוויה מחוץ לחוויה, אז הוא לקח את הדרך, שיש כל מיני דרכים, הוא לקח את הדרך של להפוך כל דבר, שאם אומרים לו משהו, אז לראות גם את ההיבט ההפוך לו, או את כל ההיבטים. אין אצלו להיות, עכשיו, הוא כל כך הלך עם זה רחוק, שהוא פשוט נתפס לנפרדות אחרת, שהיא בעצם הכל רק אפשרי. הוא לא הלך עם זה רחוק מספיק. כי מדרך איזה... הוא מספיק, הוא מגיע למה שאמרתי לו עכשיו. והוא נשאר במקום תקופה שכל דבר שמדברים איתו ישר הוא הופך את זה כדי להגיע למצב מסוים, אבל הוא נשאר בהיפוכים. שזה, שנייה, שזה סוג של סם המוות המפורסם, שאלף אלפי לא הסברתי למה, כי פעם בן אדם היה לו כיף בחיים, והיום אין לו סבל, אבל גם אין לו את הכיף בחיים,